ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לטוטו טרנר. אנחנו עם ליגת הבורסה לניירות ערך, המחזור ה-19. הפועל באר שבע מארחת כאן את הפועל חיפה. ברק בחר עוזב את הפועל באר שבע אחרי 4.5 עונות, 3 אליפויות, מחזיר את האליפות אחרי 40 שנים אל בירת הנגב. כל כך הסתדר בין סערים בחר בשנה שנתיים האחרונות, בינתיים קלטינס יכול להגיע לכדור, אני מוכשר! תשמע, איגל פריד אומר, כדור. תשמע, קלטינס מגיע ראשון לכדור, הרגל של משפטי עולה גבוה מאוד, וזה משחק מסוכן שיכול לקבוע בקלטינס. איגל פריד מסמן על קרב, אין כדור עונשין לעבד 10 מטרים. וואו, וואו. לקניוק, בואו נראה כדור טוב לרחבה, נגיחה אחת, בן בסט! לא מצליח לייצר מגע ראוי עם הכדור. 2 דקות תוספת זמן למחצית הזו, חנן ממן אל אורן ביטון. אורן ביטון מקפיץ לדור מלול, נכנס לרחבה, עדיין ביטון, הנה בן! סער לידיים של בוריץ', הנה איום נוסף למסגרת. באר שבע קרובה, אבל זה לא מספיק טוב מצידו של בן סער. עכשיו חילוף בבאר שבע, נטע. כן, אז ניב זריאן יפנה את מקומו לטובת ספורי שיוצף באגף שמאל, שזווה ילך לצד ימין. הנה הכדור מצד שמאל עולה לתוך הרחבה, אבל לא מגיע לאסלבנק. סירושטיין נמצא שם, ספורי! חיפשתם גיבור! רמזי ספורי הוא הגיבור של אבוקסיס! איזה שער נפלא! 1-0 לבאר שבע בדקה 73, וזו המומחיות שלו, הבעיטות האלו מחוץ לרחבה. איזה שער גדול! ניצחון ראשון ליוסי אבוקסיס כמאמן הפועל באר שבע בליגה, ניצחון בכורה בטרנר במשחק הבכורה. הפועל באר שבע לא מרשימה, יכולת פושרת, אבל מנצחת עם שער של ספורי 2 דקות אחרי שנכנס.